מזה למעלה מ-200 ימים שהעציר סאמר איסאווי שובת רעב במחאה על החזקתו במעצר מנהלי, ללא יכולת לטעון את טיעוניו בבית המשפט. איסאווי אינו העציר המנהלי הראשון המוחה על כליאתו באמצעות שביתת רעב, אך הפעם נדמה שנשברו כאן מספר שיאים. שיא בהרעבה ושיא בהתעלמות התקשורת. כתבנו אילל אלוש יצא לפגוש את תומכיו של איסאווי ואת משפחתו. סאמר איסאווי, בן ה-33 מהכפר איסאוויה שבפאתי ירושלים, נשפט בעברו ל-30 שנות מאסר. הוא שוחרר במסגרת עסקת שליט ונעצר לפני מספר חודשים בחשד להפרת תנאי שחרורו. אך כלפי סאמר לא הוגש כתב אישום, והוא מוחזק במעצר מנהלי ללא כתב אישום, ללא משפט וללא הגבלת זמן. סאמר מעמל אי שי, התוהם הלוחיד אלא עם בוג'הו לייה, انه طلع من القدس دخل مناطق الضفه الغربيه مع العلم انه هو تم اعتقاله من منطقه الرام ومنطقه الرام هي تابعه لبلديه القدس هذه التهمه الوحيده الموجهه لسامر وعليها عم بيطالبوا انه يرجعوا له الحكم السابق 30 سنه لهيك سامر اضرب عن الطعام لانه اعتقاله غير قانوني وغير شرعي لدرخ المخاه شي بخر سامر יש مخير كبد מאוד הוא שובט רעב כבר 200 ימים ונמצא בסכנת חיים. הם יורדים במשקל בצורה, בהתחלה אולי ליד ליד, אבל אחר כך זה בצורה מאוד חדה. כל המסה של השרירים יורד, ובגלל זה אין להם כוח לקום מהמיטה. הקצב של הלב מאוד מועט, ויש סיבוכים ריאתיים של הריאות שיכולים לקרות. כשעובר את הקו האדום, אז הבן אדם כבר מתחיל להיות מאורפל וכבר מתחיל לא לדעת מה קורה איתו עד שבסופו של דבר מתים, כן. اليوم كان عنده دكتور صليب الاحمر سامر بوضع خطير للغايه عنده ضعف بعضلات القلب عدم انتظام بعضلات القلب ومن الممكن انه القلب يتوقف عن العمل باي لحظه الام شديده بالكلى وكمان ممكن الكلى تتوقف عن العمل باي لحظه الام بكل انحاء الجسم لدرجه انه سامر بطل يتحمل الالم وبطل يعرف ينام من لتمخه بمعوقه של سامر اتكيموا عصرات مخه بمقدم شونين بارت חלק מהמפגינים הביעו אופטימיות. היו תקדימים לזה שאסירים פוליטיים ששבתו רעב שוחררו. אני לא מכירה לעומק מדוע במקרה הזה כל כך מתעקשים לא לאפשר לו להשתחרר. הוא אדם צעיר שכל החיים שלו היו צריכים להיות לפניו. כיצד מדינה שודדת את החירות של בן אדם? איך היא מאפשרת את זה לעצמה? הרי אם המדינה היא מדינת חוק, והחוק הוא מעל הכל, אנחנו רוצים הליכים משפטיים נורמליים, זה הכל. אבל מה שקורה פה, שיש עדיין במדינת ישראל תקנות חירום שמאפשרות מעצרים מנהליים, שאומר מותר למדינה לחטוף בני אדם ולהעלים אותם כמה שהיא רוצה בלי משפט. זאת לא התנהגות של מדינה. احنا كثير متوترين كثير خايفين على سامر بدنا سامر يرجع لنا حر وعلى قيد الحياه يعني انه احنا عن بوضع كثير في توتر ومع بنفس الوقت انه كثير فخورين انه سامر يعني ما لقي الا هاي الطريقه لحتى ينال حريته اصوات التمخه بيساوي متكيمات مدي يوم بيافو وبمזרخ يروشلايم نحن نمشيخ لعكوب